לסיכום, אתה רואה, כשאתה מרים את השלט 5, אתה קופץ לשקף האחרון. מה שקיימן ודוברסקי יראו זה שאנחנו משתמשים תדיר בשלוש יוריסטיקות בסיסיות של כל זמינות, עיגון ויציבות, והצגתי לכם את יציבות ועיגון, שבדרך כלל הן מאוד דהילות ועוזרות לנו בשיפוט, אך עלולות להוביל אותנו לכשל הערכתי במקרים שבהם אנחנו לא מסתכלים מה שנקרא על המדגם ומבינים מה קורה, ובמקרה של עיגון זה כנראה הרבה יותר חזק משום שאנחנו לא מסוגלים להתגבר על זה. וזה משפיע במגוון רחב של אחרי שיפוט וקבלת החלטות, ואנחנו הצענו איך זה משפיע על הערכות מודיעין, ביצענו עוד מחקרים, הראינו גם שזה משפיע מה שנקרא ידיעה לא אמינה, נותנים לחוקרים ידיעה, אחרי זה אומרים אחת מהן הייתה לא אמינה, וזה עדיין משפיע לחלוטין, והם ממשיכים לחשוב עליה, לקחת בחשבון, אפילו שמורים שלא. הראינו שתופעות הן מאוד חזקות בקרב קהלים שונים, וכששואלים אותנו אז מה אפשר לעשות, ויש דיון מאוד גדול בנושא, אז אפשר לנסות לשחק את השאלות יותר טוב, אפשר לדרוש מאנשים מערכות לפני שאומרים להם מה הערכות של עמיתים אחרים, אפשר לעשות מספר תהליכים, כנראה אי אפשר להתגבר על זה לגמרי, אבל זה כדי שיהיה לנו חומר מספיק מעניין גם אל המחקרים הבאים, שהם אף פעם לא נגמרים, ותודה רבה לכם.